היי גילי. היי hey, ניב. היי hey, אמיר פקטור ונערה מלכין שמקליטים, היי מאיה בן ניסן שעורכת. היום אנחנו בצוות מורחב, אתם על תרבות יום א', פודקאסט התרבות של עיתון הארץ. ש... בימי הראשון מספר לכם על הדברים המעניינים בתרבות, ואחת לכמה זמן עושה איזה ספיישל. ומהו הספיישל הנוכחי שלנו, גילי? שכחתי, אזכירי לי. אנחנו נקדיש את מרבית התוכנית שלנו לדבר על פסטיבל הקולנוע בירושלים, שנפתח ביום חמישי האחרון, ואנחנו נראיין פה את המנהל הנכנס של הפסטיבל, ואת היוצא של הפסטיבל, וגם את הבמאית מאיה דרייבוס. סרטה כביש הסרגל, אבל...

To fight a war. Behold, the, the traitor dragon Melee! Slain by King Megon! We cannot challenge King's Landing without the rebellion. The realm will soon tear itself apart. Men do not remember the oath sworn to King Viserys and to his rightful heir. I feel what I've begun. אחרי פרק שהיה באמת אה, אסור למצמץ אה, פן אה, ת, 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 תפספס איזה סצנה מדממת. היה לנו פרק יותר אה, רגוע כזה, יש שיאמרו, אה, שמעתי פה כל מיני אנשים, אה, לא נציין אותם בשמם אמיר פקטור, שטוענים משעמם. השתעממת? לשנייה לא. גם אני לא. פרק אה... מאוד הכרחי גם, אי אפשר שהכל יהיה קרבות דרקונים, כי אז זה נראה כמו הסוף של אה, משחקי הכס, זה קצת משעמם, לא? נכון. כאילו זה משעמם בעיניי, רק... קרבות דרקונים, רק מלחמות, רק סצנות צי. וזה בעיניי גם ההבדל בין, נגיד, טבעות הכוח mm -hmm. לבית הדרקון. כי בטבעות הכוח, כל נאום הוא נאום גטיסבורג. תראה, אני כבר אמרתי שטבעות הכוח, הסדרה ששמה נלקח כנראה ממחסן הציוד של דליה מנטבר, היא סדרה בלתי צפייה, כן? כי כאילו לא הבנתי מה קורה שם, מי נגד מי, ולמה הם כל כך נלחמים. ומה שקורה כאן זה שאתה רואה שכל פסגה מגיעים... פרק או שניים שבהם הכוחות אה, עוצרים שנייה ומחליטים על המדיניות שלהם אה, להמשך הדרך, ואתה כבר יכול לראות בתוך ההחלטות האלה, לעתים עם החלטות מנהליות לחלוטין, אתה כבר רואה את אה, ראשיתו של האסון הבא אה, מגיעה. בואו נתקצר קלות מה קורה בפרק הזה. קדימה. ראשית, אגון שרוי בקומה. כן, קשה אה, להסיר ממנו את... שריון הפלדה שלו mm -hmm. שנמס עליו מהאש של וייגר. שזה כמובן מרפרר לדמויותיהם של הקורבנות היפנים לאירושימה ונגסקי, שהקימונו שלהם נמס על אורם והאור שלהם צויר בדוגמאות שהיו על המשי. הוא בכלל דרקון כפצצת אטום. ואנחנו לא נשכח את הסצנה שבה מובילים את הדרקון המת, את גופתה של מייליס ברחובות העיירה, והציבור כולו המום, אבל וחפוי ראש, ברמה שקריסטון קול צריך להגיד להם, אתם לא יודעים שניצחנו? מה שכמובן מעלה את המחשבה על ניצחונות שיכולים להיות איומים יותר מהפסדים. בעיניי גם הייתה פה סצנת מראה... להובלת התינוק ערוף הראש ברחבי מעלה מלך, וההבדל בין מהלך ציני וקר שמטרתו אה, להשיג כוח שרוקח אותו אוטו הייטאוור, mm -hmm. לבין המגושמות הברברית והוולגרית של להציג את הדרקון ולא להבין מה זה אומר. לסמול פולקס, לאזרחים הקטנים. Mm -hmm. אנחנו עוד נשמור את המחשבה הזאת על ניצחונות והמחירים שלהם, שיכולים להיות חריפים יותר ממחירים של הפסדים, אבל זה מה שקורה במעלה המלך. בצד השני מת מתאבלים כולם על רייניס, על מותה של רייניס ומותה של מייליס, mm -hmm. הדרקונית, ונמצאים בבעיה חמורה מאוד. הבגידה של דיימון מתחילה להסתמן באופן ברור, והיעדר כוח האדם... שיש להם, היעדר הנשק שהם נמצאים בו, הנחיתות שלהם בעצם. חוסר האמון בריינירה גם, שמתחיל להתגלות בתוך המועצה הקטנה שלה. נכון. בחזרה למעלה המלך ולמועצה שם, אליסנט מגלה שוב שבמקום לבחור בה, הבחירה המנוסה והמתונה בוחרים בבנה איימונד, מי שבישל את כל התבשיל הבאוש הזה, ויושב שותק. ביחד ש... עם קריסטל קול, כן, וביחד יושב עם... סר לאריס. וחיוכו, חיוך הג'וקר המסתמן בזוויות הפה שלו, איזה קריפ, אלוהים. יושב וממתין שיכריעו בעדו. סצנה מדהימה, את לא חושבת? זאת אומרת, הוא לא מוציא מילה. הוא לא מוציא מילה מהפה, הוא לא צריך. עד שלא מכתירים אותו. וברגע שהוא מקבל את התפקיד... אין לו רגע אחד של... היסוס, כלום. כלום. הוא ישר בתפקיד, הוא ישר המלך. הוא ישר, לא המלך, אלא העוצר המגן mm -hmm. או משהו כזה. ובניגוד לאייגון, אחיו הגדול, נער השעשועים, שרק רוצה לעשות צחוקים עם החברים שלו ולרכב על דרקון ולקבל את התהילה, אין בו ספקות, הוא ישר נהיה, נהיה הדבר עצמו. Mm -hmm. זאת אומרת, הוא תוך רגע מקבל על עצמו את הפיקוד ואת העול ואת האחריות, אבל גם את התהילה. זאת אומרת, כן. הוא, הוא... הוא נושא את זה עם הוא הרבה... הוא על הדברים, כן. כל חייו הוא התכונן לרגע הזה, כן, והרגע הגיע סוף סוף. חן? לא ידעתי כן, מי. כן, חן איך. מסוים, אני בעדו. עוד משהו שזה הזכיר לי, האירוע הזה של אליסנט, mm -hmm. ואיך... כל האנשים שאמורים להיות אנשי שלומה מפנים לה את העורף. Mm -hmm. גם לאריס וגם סר קריסטון קול, שאחר כך מעש לקרוא לה בשמה שלה. גם, וגם אה, לומר לה, אני בסך הכל גוננתי עלייך. כן. וואי, תודה רבה, אני ממש צריכה שמישהו יגונן עליי. זה <אף> מאוד <אף> מזכיר לי שיחה מהעונה הראשונה של אליסנט עם רייניס, mm -hmm. שהיא המלכה שלא הייתה. ורייניס אומרת לאליסנט שהיא בעצם משרתת של גברים, והיא עושה הכל אה, לפי הנרטיב הגברי. והיא לא חושבת על עצמה, והיא לא חושבת על עצמה בתור המלכה. זאת אומרת, היא, היא אומרת לה, ולמה לא את? איפה את בכל הסיפור הזה? את משרתת את בעלך, את משרתת את אבא שלך, את משרתת את הבנים שלך. אבל איפה את, גברתי? מה שמוכיח לך, שגם כשהיא כבר כן שמה את עצמה במקום הזה, אף אחד כבר לא יקשיב לה. כן. אתה יודע, הלילה אפל ומלא בהלות, והבהלה הבאה, אני חוששת, היא רפורמת רישיונות על דרקונים, ש... <laughs> <laughs> שמהנדסים שם שמה, ריינירה וג'ס בנה סתום. את קוראת לריינירה איתמר בן גביר? זאת אומרת, היא זו שאמורה לחלק עכשיו דרקונים לכל דורש? אני אומרת שיש בנות שירות שהן עושות את זה, ולפעמים יש טעויות שקורות, וכמובן, אנחנו רואים את הבן דוד הטבע שלהם, נכון? שמנסה להימלט ממעלה מלך? את חושבת שהוא בן דוד? כאילו, אנחנו עוד לא יודעים שהוא בן דוד. הוא, מה? תראה, הוא, את... ב... הוא בלונדיני באופן... רגע, רגע, גילי. באופן את פלטיני. פה מדברת, את פה מדברת על הדבר היחיד שמשעמם אותי בכל ההונאה הזו, והיא עלילת חנה זלדה, אשתי היקרה. של הנשק הראשי של וסטרוז. יו המר, מסתבר שקוראים לדמות הזו, הלכתי ובדקתי, כי כאילו... שאשתו מכינה לו מראה כפתור, ואנחנו בעצם חווים, נכון? את המצוקה הכלכלית של בני ה... של פשוטי העם. הוא התחתן מחוץ לעדה, והוא משלם את המחירים. אני לא חושב שהוא התחתן מחוץ לעדה. יש שני דרקונים שמחכים לרוכב שיבוא, והם יכשירו את מי שיעמוד בתנאי הסף, כי הכל למען ביטחון ישראל, סליחה, ביטחון וסטרוז. וצריך יהיה... להגמיש טיפה את הכללים, על מנת... רגע, גילי, אז את טוענת שכל העלילה הזו של יו, מה אמרת של המשפחה שלו? המר? המר, כן. המר, כן, הוא בן דוד של אשתואן ששיחק בביתר ירושלים, ושל זבולון, שהיה שר חינוך. בקיצור, יו המר כן. כן, ואולי גם של דנה פטישי שלמדה איתי בכל מקרה. אז יו המר ועלילת חנה זלדה המשעממת שלו. אז אני חשבתי כל הזמן שזה איזה מין, שבמשחקי הקץ היו קשובים, זאת אומרת, ב... בקונסוליום, mm -hmm. היו קשובים לביקורת עליהם, ושבעצם זו סדרה רק על uh, המעמדות הגבוהים ומעמדות האצולה, ואנחנו לא רואים את הסבל של, uh, uh, של ה-small folks, ובעצם כל ההכנסה של הנרטיב הזה... כדי לתת איזשהו קונטרה לעובדה שאנחנו מתעסקים ב... אבל את מי הוא מעניין? עונשה כזה. ואז, ואז מתברר שהוא בכלל, את אומרת שהוא בכלל טרגריאן. נו, ברור שהוא טרגריאן, הוא יותר מדי בלונדיני, ניבקה. הוא יותר מדי בלונדיני, הוא הבן דוד החיגר גר של, <laughs> <laughs> שלהם, אבל בשביל לשבת על דרקון הוא יהיה בסדר, והוא גם כנראה יעשה מלא טעויות שם, ואז מתברר ש... כשעושים רפורמה בנשק ונותנים להמונים לעשות מטווח כשהם פוזלים למחצה פעם אחת, אז uh, יש לזה מחירים. תראי, את עושה פה צחיק צחוק לגבי הרלוונטיות של הסדרה הזו לחיינו שלנו, אבל מה הייתה השיחה בין uh, uh, לאליס, דיימון לאליס, ובין דיימון לכל... Uh, uh, לאנשים הפשוטים שעכשיו קראו ברך בשבילו, ושהוא כבש את אדמותיהם? אם לא שיחה על המלחמה בעזה, אני לא צוחק עכשיו, שיחה על מהי, מהי תכלית המלחמה ומהו אופייה של המלחמה. וגם סר קריסטן קול, הוא, הוא ב, יש לו הפרעה פוסט-טראומטית. וראי בהלם... לירה אומרת לכולם, אף אחד מכם, אתם מדברים איתי על מלחמה, אף אחד, אחד מכם לא יודע מהי מלחמה. אתם לא יודעים מהם זוועות המלחמה. קריסטן קול ראה בפרק שעבר, בפעם הראשונה, אחרי שהוא גדל להיות אביר ומגן הממלכה, ועם גלימה לבנה, פעם ראשונה שהוא ראה שדה קרב, ומהו מוות באמת, ומה קורה כשדרקון מגיע מהשמיים ושורף 900 איש באבחה אחת של אש. ואני חושב שבכלל כל ווסטרוס באיזה מין פוסט טראומה ש... הם מגיעים אחרי תקופה של שלום. Mm -hmm. כמו שאמרת, מה שריינירה אומרת לאחד היועצים שלה, שאומר לה, מלחמה <אז> זה, זה גברת, לא עסק לנשים. גברת, גברת תשבי בצד, תרקמי. כן, כן, נשים לא צריכות להיות בטנק, נכון? כן. לא, זה, זה חלק מזה. אבל גם השיחה בין דיימון לאנשים בריברלנדס, בקרבת הנהר שם, אז, על, על זוועות המלחמה, שהם אומרים, מלחמה בסדר, גברים ולוחמים, נהרגים בשדה הקרב, מדוע נשים צריכות להיאנס וילדים צריכים לשלם את המחיר? ואת יודעת, זה... זה... מבלי לנקוט עמדה, mm -hmm. זה כל כך שלח אותי לשיח שאנחנו מנהלים פה בינינו לבין עצמנו, לא רק, נגיד, בין שמאל ליברלי לימין מתנחלי, אלא גם בתוך, נגיד, השמאל עצמו, ומהי המלחמה, ומהו מחיר המלחמה. ואיך זה נראה, ומה משלם, ומי משלם באמת את, את המחיר הגבוה מכולם. ולזה רצית להגיע קודם, mm -hmm. ומי משלם את המחיר הכי גבוה, ולפעמים זה לא אלו שנשרפו, אלא אלו ששרפו. למשל, בקיצור, נבקה, אה, נמתין אה, לפרק 6, שש, שישודר מחר. אנחנו במחצית העונה כבר. אה, אולי אפילו עוברים את החצי. את החצי. זה, עברנו את החצי, זה, עברנו את החצי. אנחנו עברנו חמישה פרקים, ולצערי, רק שמונה יש. עכשיו ביאסת אותי. נו, מה אני אעשה? אבל... באמת, פשוט עונה פנומנלית של טלוויזיה. ומצד אחד זה מבאס, כי אני בא לברוח לווסטרויוס ומוצאת עצמי, את יודעת, ב... עם mm -hmm. העיניים על רפיח. כן. וזה באמת היה, הרגיש לי זה היה כי... על רפיח, על נחל עוז, על, כן. על עוטף עזה. כן, נו, זה יוצא כאילו החמלה והחלה שלי, זה לא, על כולם, באמת. פשוט על... את... את כולם, ועכשיו, ועל כולם, ודי כבר. בשנה שגם ככה קשה בה בכל מיני uh, מובנים, אני חושבת שלהפיק אירוע... תרבות בינלאומי בירושלים בזמן הזה. בטח מדובר במשימה קשה במיוחד, בתוך תקופה שגם ככה בוודאי היה מדובר באתגר אה, לא פשוט. ולכן נמצאים איתנו לא אחד מנהל פסטיבל ירושלים לקולנוע, אלא שניים. היוצא אלעד צמוראז'יק, הי. היי. היי היי. והנכנס, אורסי גולי, היי היי. יום טוב. תודה שבאתם. אנחנו רוצים לדבר איתכם על הפסטיבל, ואנחנו רוצים להתחיל באמת עם האתגרים היוצאי דופן שהיו לו מן הסתם השנה. כמה קשה זה היה. קשה. אתה עוד זאת טבילת האש שלך בתור... זה, אין לי הרבה... אין לך למה שווה... להשוות קודם. אני אז... רואה את, את הבעות המותשות uh, של האנשים בסינמטק ובפסטיבל בשביל להבין את זה היטב. קודם חשוב לי להגיד ש-BDS היה פה כבר הרבה מאוד שנים. זאת אומרת, אולי mm -hmm. הקהל לא חווה את זה, אולי העיתונאים לא חווים את זה. אבל מי שעובד על אירועי תרבות בארץ ב-20 שנה האחרונות, חווה את זה וחווה את זה בצורה <סיע> שהלכה והתגברה עם השנים. אין ספק שהשנה זה נהיה הרבה יותר מאתגר. אור ואני מראש אמרנו שאנחנו נכין תוכנית אומנותית שאנחנו נעמוד מאחוריה, גם אם היא תהיה קטנה יותר וצנועה יותר, ובאופן כללי הפסטיבל השנה הוא מראש... צנוע יותר. מתי מתחילים לעבוד על התוכניה של הפסטיבל? פסטיגל. בדיוק ברגע שהפסטיבל האחרון נגמר, אז כבר מתחילים, כי בעצם יש פסטיבלים בינלאומיים שמתחילים, כמו לוקרנו וונציה, אז יש כבר סרטים לראות לתוכנית של שנה הבאה. אז כבר התחלנו לעבוד על התוכנית של 2024 לפני לפני שהמלחמה התחילה. כן, ואחרי שהתחילה, אז באמת חשבנו מה הכי נכון לנו לעשות. היו לכם ביטולים אבל אחרי שהמלחמה התחילה? של סרטים שכבר אושרו, האמת שלא. היה לנו הרבה משברים כשרצנו אחרי הסרטים. <מח> כשהם הופיעו בפסטיבל, אז הלכנו, בפסטיבלים השונים, אז ביקשנו ו... לעתים קיבלנו תשובה שלילית שהיה ברור שהיא מגיעה ממקום מאוד ספציפי. אגב, הם לא תמיד אומרים למה, אבל uh, זה די ברור ברוב הפעמים. חשוב, חשוב לי להגיד שמראש תכננו לא להתפשר. זאת אומרת, זה לא שאמרנו, השנה אנחנו נעשה תוכנית גדולה כמו כל שנה, ונעמיס סרטים ונתפשר על סרטים שאנחנו לא עומדים מאחוריהם. זה לא היה המצב. אמרנו לעצמנו, גם אם יהיו 40 סרטים בפסטיבל, הסרטים שניקח, זה סרטים שאנחנו באמת, באמת מאמינים בהם. בסופו של דבר נוצר מצב שהגענו למספרים די גבוהים, אבל זה לא היה מתוך פשרות. זה, זה לא נראית גרסת הדיאט, סליחה שאני מתפרץ לך על נכון. לדברים. זה, זה נראה הדבר עצמו. קודם כל, זה דברים שקצת קשה לראות מבחוץ. אבל בכל מקרה, הייתה באופן כללי, ב-2024, עננה מאוד כבדה. לא רק של מצב רגשי ואיזושהי סולידריות, אלא באמת אתה לא יודע מה הולך לקרות עוד שבוע. וזה משפיע מאוד על, על עשייה ובנייה של דברים כאלה. אבל לשמחתנו, לא רק שיופי שאתה אומר את זה, כי זה אומר שמבחוץ לא רואים את זה, וגם שבאמת אין פה סרטים שהם כי הצלחנו. זה סרטים שראינו ובחרנו, וכל אחד מהם הוא פה מסיבה מסוימת. לא, התחושה היא של פסטיבל קולנוע בינלאומי מכובד, עם סטנדרטים גבוהים. אני לא מרגיש שכאילו, אם אני משווה את זה לתוכניות קודמות ושנים קודמות, לא הייתי חושב שכך נראית שנת משבר. אגב, לא רק משבר בגלל מה שקורה פה במלחמה, משבר של שביתה, עדיין הקורונה יש לה עוד הידהודים על מה שקורה בהפקות בינלאומיות. לגמרי. אני יכול להגיד שעבדנו הרבה יותר קשה. והופתענו לטובה הרבה פעמים מכל מיני סרטים או עורכים שבחרו לשתף פעולה, ובאמת התוצאה היא תוצאה מצוינת, גם מבחינת ההיקף וגם מבחינת הרמה של הסרטים. יש לי תהייה מתה, עם ט' וא'. והיא שהיא נוגעת לחרמות uh, תרבותיים בכלל. והעובדה שמי שמלכתחילה הוא צרכן נלהב, צרכן זה לא מילה טובה בהקשר הזה, אבל מי שמלכתחילה כרוך אחרי תרבות... שוחר תרבות. שוחר תרבות, במובן הזה של סרטי איכות, אני רואה את זה בספרות שאני מסקרת, של uh, מי שמלכתחילה הוא שוחר של uh, ספרות טובה וקולנוע טוב. הם אנשים ש... לחם טוב. <laughs> אנחנו נחנוק על הבדיחה הזאת היום, אבל אה, הם אנשים שמלכתחילה הם השותפים של, של ערכים אוניברסליים או בינלאומיים, שהם, זאת אומרת, הם השותפים של הצד הליברלי, אז כאילו חרמות תרבותיים הם משהו שהם מושפעים מהם, במיוחד האנשים שהם הקהל של לשתף פעולה. זה הפרדוקס שה-BDS סימן לעצמו כמטרה, פגיעה ב... מוסדות תרבות, אירועי תרבות, אקדמיה, בעצם כל המקומות שמעודדים חשיבה ביקורתית. כן, הרעיון הוא שאנחנו פותחים את העולם לאנשים וגורמים, מביאים סולידריות ומביאים אמפתיה. ודווקא הדברים האלה מקבלים את המכה הזאת. זה מאוד מאוד מטופש. אני יכול לרגע לתת את צד, להיות פרקליטו של השטן בהקשר הזה? סליחה, אני תמיד לוקח את הצד הזה ולהגיד ששוחחתי למשל עם ניקולס ג'אר, שהוא די די.ג'יי שהגיע לפה לישראל, ואז באיזשהו שלב הפסיק להגיע לישראל. נהייתי בהופעה שלו? מטעמים, BDS'ים. איפה היית? בחיפה? בחיפה. הנה, הוא עכשיו מתקלט רק בכברית בחיפה ורק ברמאללה, והלוגיקה שלו, או הרציונל שלו בהקשר הזה, זה לא לפגוע בשוחרי התרבות והאנשים הליברליים שנותרו בצד אחד, אלא שאם אדם מרמאללה לא יכול ללכת למסיבה שאדם מכפר סבא יכול ללכת אליה, אז הוא לא רוצה לתקלט בה. זה חלק מהרציונל ה-BDS, זה לא תמיד רק שנאת ישראל פר סה. סליחה שאני לוקח את הצד הזה, בעניין הרטורי לקחתי אני אותו, בסדר? אני אשמח בצד... שנתקדם גם לעוד נושאים, כן. כאילו, אבל אולי כדי לסכם את זה, אני אגיד שהרבה פעמים אני נתקל באמנים קולנוענים, שזה לא בא ממקום אידיאולוגי, זה בא ממקום של... מה יגידו עליי והפחד שההוא יגיד שעשיתי את זה. זה הרבה פעמים נובע מתוך איזשהו פחד ולא מתוך... כשזה בא מתוך איזו אידיאולוגיה סדורה, אני מכבד את זה, אבל אם זה יותר... מה יגידו ברשתות... זה בעיקר למה לי? למה לי לעשות את זה עכשיו? מה אני צריך עכשיו? לשלוח את הסרט שלי לפסטיבל בישראל? אה, אני אשלח אותו לפה, אני אשלח אותו לפה, זה יהיה אותו דבר, אני לא צריך את החותמת הזו בדרכון שלי. אז בואו נדבר על העבודה עצמה. איך מתחילים לאצור תוכניה של פסטיבל בינלאומי? בכלל ובזמן הזה. זה הרבה מאוד uh, שעות של צפייה וקריאה. כוכבית, המון שעות. לא של... הגיוני <laughs> <laughs> כמה שעות של צפייה. כן, המון, המון, המון. אנחנו גם מקבלים הגשות, אבל אנחנו גם אקטיבית uh, מבקשים הרבה מאוד סקרינרים וסרטים לצפות בהם כמעט מכל הפסטיבלים שמקרינים בחורות עולמיות. זה כמויות אדירות של סרטים שאנחנו צופים, אני ואור והצוות. נוסעים גם לפסטיבלים עצמם? נוסעים בעיקר לגדולים יותר, אה, ברלין, כאן, ונציה. נוסעים, כן, כי בפסטיבלים עצמם, כשאתה נוסע לחו"ל, אתה באמת יכול לראות חמישה, שישה סרטים ביום בקלות. כן, אני חושב שאנשים, אני בטוח אפילו שאנשים לא יודעים איזה כמות פסיכית של סרטים נעשית בכל העולם כל שנה. זה מספרים הרי לא הגיוניים. ו... החוכמה, גם ממה שאני רואה מאליו, ואיך שאני נכנסתי לעניין, זה לדעת איפה לחפש ולדעת אה, מאיפה לשאוב, כי הכמות היא, היא overwhelming. זה לא משהו שאף אדם, גם לא צוות, יכול לעשות. אז ה החוכמה היא לדעת אה, מאיפה לחפש ומאיפה לזהות ועם מי לדבר כדי לראות, וזה בעצם החלק המורכב יותר של תחילת העבודה על הפסטיבל, <אז> אני מניח. כן, יש לנו גם הרבה שותפים בחו"ל, חברות שאנחנו עובדים איתן באופן קבוע, והרבה פעמים אנשים שאנחנו סומכים על הטעם שלהם, הם יודעים כבר לסמן לנו, זה סרט שנראה לנו שאתם תאהבו. ויש תעשיות קולנוע בעולם שאתם מרנים במיוחד למה שקורה בהן? כי הן כאילו מגדלות כוחות יצירתיים מעניינים? יש דברים שצפים, בטח בגלל... אבל זה בעיקר בגלל תשומת לב עולמית שמגיע. אנחנו צופים בסרטים eh, כאילו בלי שום דעה קדומה. זאת אומרת, הסרט מגיע ו וצופים בו כמו שהוא. כי חלק מהרעיון זה גם לזהות ולגלות, לראות דקויות כאלה, שזה שרומניה נחשבת ליצרנית קולנוע מאוד מאוד גדולה, או מאוד מרשימה כרגע, לא אומר שבהכרח חייבים להשתלט על כל דבר שם, וגם רוצים לחפש את המדינות ואת היצרניות החדשות. הרבה פעמים צריך גם, כשאתה בפסטיבל בחו"ל, בעיקר, בעיקר בפסטיבלים הגדולים, יש את האינדסטרי, את התעשייה, ואת הבאז של הסרט ההוא, והרבה פעמים צריך להתנתק דווקא מכל הרכשים. הפנים-תעשייתיים, ולחשוב רגע על הקהל שלך בירושלים. כי הד... הבאזים האלה לפעמים יכול להיות באז מטורף סביב סרט בפסטיבל כאן, הוא מגיע לירושלים ו... אז מה הקהל בירושלים מניסיונך מתחבר אליו במיוחד? לא תמיד אפשר לחזות מראש. אני יכול להגיד שיש לנו הרבה קהל לקולנוע אסייתי. Hmm. דרום-מזרח אסיה הולך בדרך כלל מאוד טוב בפסטיבל, בניגוד, נגיד, לפסטיבלים אחרים, אולי, קולנוע אירופאי תמיד הולך טוב. הקהל הישראלי אוהב קולנוע אירופאי. לפעמים דווקא סרטים אמריקאים עצמאים קשה. קשה בפסטיבל איתם, סרטים שאנחנו נורא אוהבים, אבל זה לא בדיוק מה שהקהל מחפש כשהוא מגיע לפסטיבל קולנוע. נגיד ריאליטי משנה שעברה, שכל כך היה קשה לו, שיש סרט נוסף עם אותו סיפור בפסטיבל השנה, נכון? ווינר. כן, הצד השני של השם. כן, אבל זה מין עיבוד אחר לגמרי. ברור, ברור. אני מסתכל על האושר של התוכניה ואני תוהה אם מה שמכנים Necessity is the mother of invention, האם המגבלות... שאפריורית פשוט הוטלו עליכם בבואכם לאצור תוכניה, בעצם היו איזושהי נקודת יתרון. זה כמו קוד הייז כזה של הפסטיבלים. נגיד, או ספרות סובייטית בעידן סטליניסטי. לא, אני באמת טועה. אם הייתם צריכים ללכת למקומות פחות צפויים, ללכת למקומות אחרים, לעשות מעקפים, פתאום דרך זה מגלים משהו חדש. אני חושב שזה שזה גרם לנו לעבוד יותר קשה, אולי הניב תוצאה יותר מעניינת. כי uh, יש איזושהי אינרציה כזאת של עבודה, ופתאום יש משהו שנכנס וטיפה uh, מרעיד את הקרקע, ואתה כאילו, אתה מוצא את עצמך יושב יותר שעות בלילה וחופר עמוק יותר, ולפעמים אתה מגלה דברים שלא היית מגלה בשנה רגילה. אני כן חושב שזה גרם לנו קצת uh, להפוך אבנים לא יותר מדי. כי אני מאמין שהסרטים האלה, שאנחנו אוהבים ושמעניינים, היו, היו נכנסים בכל מקרה, לא משנה, כן, חרם או לא חרם. אבל בהחלט, זה, זה גורם לך קצת להיות יותר אה, אה, בעיני אה, לייזר כאלה, ויש מצב שזה באמת השפיע. אני עברתי בשלב הזה רק על התקצירים של הסרטים, ויכולתי לראות שהזכרתי שד... מקודם את אה, רומניה כאיזושהי מעצמה עולה של אה, סרטים טובים, ונדמה לי שאולי בגלל השותפות אה, ב... תהליכים פוליטיים דומים שקרו, אז יש באמת סרטים שם שהם אולי בשנה הזו ידברו במיוחד לקהל ישראלי. במיוחד שלשניהם יש סוף העולם בשם. כן, לזה אנחנו יכולים להתחבר. אבל אולי נבקש מכם לבחור שניים או שלושה סרטים שתמליצו לנו עליהם, לשים לב אליהם. כל אחד את הבייביז שלו. לא, קשה, קשה. לא נשים את הגיל של בייביז, כי אנחנו באמת מאוהבים ו... מאמינים בכל אחד. ברור, ברור. אבל אולי אפשר להאיר פינות שקצת פחות מהכותרות הגדולות של ה... אפשר. קודם כל, הזכרת שני סרטים רומניים שמשתתפים בפסטיבל, אז אחד זה שלושה קילומטרים מסוף העולם, שהיה בתחרות בפסטיבל קאנצרט, שאני אישית מאוד אוהב. נפלא. ואל תצפו ליותר מדי מסוף העולם. נכון, של רדו ג'וד, שהוא אורח קבוע בפסטיבל. מי שמכונה הבמאי של סרט הפורנו הרומני מלפני שלוש שנים, נכון? היה את הדיבור הזה. זה להקטין קצת, אבל... לא, אני צוחק, אבל אני זוכר שלפני שלוש שנים היה את בז הפורנו הרומני. אבל זה סרט מצוין, זה לא סרט ברור. הוא נפתח בסצנה שאם אתה לא לגמרי יודע למה נכנסת, אתה עלול לחטוף שוק קל. זה היה הקהל הירושלמי. אני פעם, חבר שלי שאל, תגיד, איך קוראים לסרט הזה עם... בן סטילר במוזיאון, אני מת ללכת אליו, אז אמרתי לו, שורטבאס, זה מציג בסינמטק. ואז הוא התקשר אליי אחר כך בעצבים. כן. לא אהב את זה. לא. פחות. בהקשר של מה שאמרת לגבי הקולנוע הרומני, ומה שרומניה עברה, יש סרט הונגרי נפלא, שנקרא הסבר לכל דבר, שהטענה שלי זה שאם היו מדבבים אותו לעברית, אף אחד לא היה שם לב. הוא פשוט כל כך עלינו כרגע, רק בתיאורה אירופאית, שזה תמיד מצטלם יותר טוב, אבל חוץ מזה, זה מדהים לראות איך הם עוברים משהו כמונו, רק מצער, אולי זה אפילו ייתן קצת איזושהי השראה גם ליוצרים ישראלים, שלא תמיד יכולים להישיר, אין להם את היכולות או את, ה, את המשאבים, להישיר מבט למציאות כרגע ולפענח ולפ, אותה, וזה מדהים בסרט הזה איך זה קורה כל כך כל כך יפה. רשמתי בפניי. אז אולי גם יהלום פרוע, שהוא גם הזכיר לי אולי הרבה צעירות mm -hmm. בארץ שרוצות להיות כוכבות ריאליטי. יהלום פרוע, מאיפה הוא מגיע הסרט? מהתחרות בפסטיבל כאן, זה בעצם סרט הביקורים היחיד שהתקבל לתחרות. מצרפת. ויש עוד סרט שאני פשוט מאוד שמח שהצלחנו להשיג, כי היינו קצת, לא היינו בטוחים, אבל זה הגיע באהבה גדולה. הטעמים של עיראק, סרט אנימציה שלא היה ביותר מדי מקומות לפני ה... כבר אני אוהב. הטעמים של עיראק, אני בפנים. זה נשמע כמו פרק ספיישל במאסטר שף. כן. זה סרט אנימציה, מבוסס על אוטוביוגרפיה של צלם עיתונות, נפלא. אין שם אוכל, אבל. חבל. לא, יש שם קצת, יש מותקים. יש את הולי קאו, אם הוא רוצה לאכול. אה, כן, זה לא לטבעונים בסדר. פרה, פרה. שירה לא תצטרף אל ההקרנה הזו. על גבן? כן. גבן צעיר. כן, גבן מתחיל. וכשברקע כל התסבוכת הזו, איך מגייסים... כוכבת ענקית, כמו ג'ניפר ג'ייסון לי לפה, האם ידו של קוונטין טרנטינו הייתה במעל בתור... אם היו ידיים זה לא היה של טרנטינו ספציפית. היא מקריאה את גרסת האודיובוק של זה, של היו זמנים. לא, ושמונת השנואים, וכן, כן, המועמדות שלה לא לאוסקר. אנחנו מקווים שב-17 גם תהיה מועמדת לאמי על התפקיד שלה בפארגו. חובה, מה זאת אומרת? חובה, חובה, חובה. אי אפשר לדעת, הם משוגעים לפעמים שם באמי. כשעובדים על אורחים בינלאומיים, מכ זאת אומרת, השנה באמת זו שנה חריגה, שוב אמרנו את זה, לא ציפינו שיבואו לפה כוכבים, ואיכשהו נוצר קשר איתה, והיא אמרה שהיא מאוד רוצה לבוא. היא מאוד שמחה, זה נשמע כאילו היא עושה את זה בלב שלם. לגמרי. והיא סטרנית מעניינת, באמת, כאילו הרפרטואר שלה כל כך מגוון היה כיף וקשה למצוא את הסרטים שלה שנקרים בפייס. מאוד זה קשה. זה באמת מדהים mm -hmm. שמסתכלים לאחור, איזה כאילו, איזה רוחב יריעה. מההתחלה שלה בפאסט טיים זה טריג'מנט היי, אחר כך דרוף, דרושה, דרושה שותפה הרווקה, הקפיצה הגדולה, הח... באמת כאילו... כן, היא יודעת עם <coughs> מי לעבוד, היא, היא מדהימה בקטע זה נחמד כי שלושה מהסרטים הם בפילם גם, גם אקזיסטנס, ג'ורג'יה ומרגו בחתונה. כן, okay. מרגו בחתונה, שזה סרט שביים הגרוש שלה, נכון? נועה באומבאק. תהיתי האם הדמות של סקארלט בסיפור נישואים מבוססת עליה. כן, נכון? לא, עדיין. לא ניכנס לזה. מה זאת אומרת? מעניינת. אנחנו מדברים בעברית והם לא ידעו. עם AI היום הכל שומעים גם באנגלית, לא? תעשה שוב בבית ותאזין. אור, בהצלחה. תודה רבה. אלעד, איזה מעולה היה. בהצלחה לשניכם. תודה שבאתם. תודה רבה. תגיד, הם שוב לא עובדים? עובדים, למה לא עובדים? איפה היית? חיפשתי אותך. תבררי מאיפה זה נגנב, תחזירי למי ששייך. ניסים גולן. הטלפון של הבת שלך אצלנו. איזה בת אין בת? קשרת התקשרת מטלפון של רוני אלימלך. אחד הסרטים שיוקרנו בפסטיבל ירושלים, שמתקיים בימים אלה, לא יודעת אם אמרנו את זה פחות משבע פעמים אה, עד עכשיו. והתחרה במסגרת. והתחרה במסגרת הסרטים העלילתיים הישראליים, הוא כביש הסרגל של מאיה דרייפוס. היי מאיה. שלום. זה נכון שעשור, עשור, חלף מהאיש שחוזרת הביתה, סרטיך הראשון, ועד אה, הלום. את עושה לי פרצוף כזה של... לא, אני אומרת, הזמן רץ מהר כשנהנים, וגם כשלא. לקח הרבה זמן. קודם כול, ברכות, אבל ספרי מה לקח הרבה זמן. תהליך הפיתוח, אני חושבת, לוקח זמן. ובאמצע, אני לא רוצה להשתמש בתירוצים שמיותרים, אבל בואי, הייתה קורונה גם באמצע, נכון? כן, קרו מלא דברים. מגיפה עולמית לדברים. ששינתה את פני uh, העולם. זה משהו שאני חושבת שאולי ננסה להתעכב עליו, אבל איך עושים סרטים בלפני ואיך עושים סרטים באחרי, וגם עכשיו אנחנו במין לפני-אחרי כזה ש... אנחנו תוך כדי כל הזמן, סליחה, זה, זה נושא ש... כל פעם עולה, גם בשיחות בינינו, גילי, וגם כשאנחנו מביאים לפה מרואיונות ומרואיינים, מדברים, קודם היה ככה ועכשיו יהיה ככה. אנחנו כל הזמן באירוע, האירוע הוא אירוע מתמשך. הקורונה היא זרוע אחת שלו, לפני זה היו ברקסיט, יש טראמפ, יש קורונה, יש הפיכה משטרית, יש עכשיו מלחמה, זה הכל חלק מאותו אירוע מתמשך. האפוקליפסטי כבר התחילה. אז זה אומר שאין לי תירוץ ללמה זה לקח לי זמן. לא, נראה לי שבדיוק ההפך. בדיוק להפך. לא, אני אומרת שאני זוכרת שהתחלנו ללהק את הסרט בפעם הראשונה, חמודל זרם ואני, ונכנסו אנשים ואמרו, משהו מוזר קורה בחוץ, ויום אחרי זה סגרו את הכל. וזה היה הסוף, וכעבור שנה נפגשנו שוב עם חיוך קצת. פחות רחב, על אבנים. אז אולי באמת אני נתחיל משאלה כזו של איך יוצרים יצירה שיש לה התחלה ואמצע וסוף בעולם שלא מפסיק להשתנות ולהתפתח ולהיטרף. את צריכה לקוות שזה יהיה רלוונטי, אבל כמו שניב אמר, זה תמיד יהיה רלוונטי, כי זה לא שהעולם יחזור לאיזון, הוא רק יורד מאיזון ועוד, אז כל דבר, כל קושי יתאים למשהו. זה לא שאנחנו נחזור לעולם עם סדר, נכון? כן. אני תוהה על כמה זה הופך את היצירה לגמישה ולמתגלגלת. זאת אומרת, לכזו שמתחילה במקום אחד. ותוך כדי מתפתחת להיות משהו אחר, או משתנה, או, ש, או שלא. זה שאין מיידיות. זאת אומרת, כותבים תסריט, ולוקח זמן, ומלהקים, ואז מצלמים, ואז שיוצא, והפצה, ומחכים, פסטיבל. אחר כך בעצם מנסים להבין אם זה רלוונטי או לא רלוונטי. יש אנשים שאומרים... אופס, זה כבר לא רלוונטי, ויש אנשים שמתמזל מזלם, וזה כן רלוונטי, אבל uh, אני מניחה שיש משהו בעובדה שסרט הוא, בסוף יש לו חיים משלו, ואז הוא מספר משהו חדש. הסרט, כפי שסרגל מבחינתי היום, אפילו יותר רלוונטי מתמיד, לצערי, ואני חשבתי שאני מתעסקת בדברים uh, שהיו רלוונטיים לפני השביעי באוקטובר. זאת אומרת, אני מרגישה שבאמת אנחנו, המדינה... והמציאות, אחרי הקורונה כל הזמן אמרנו, נחזור למציאות. אבל אז זה לא קרה, נכון? אז <gum> היה את ה... אני נניח באוניברסיטה, אני מנהלת את המגמה של בימוי, הפקה, וכל פעם, כל שנה יש את המשבר. אם זה הקורונה, שצריך שלושה תלמידים בחדר ו-40 מטר מרובע בין אחד לאחד, ואחר כך יש את ההפיכה המשטרית, אז ימי חמישי יש יום שיבוש, וכל שנה אני אומרת, השנה תהיה שנה נורמלית, אבל היא לא, תה, לא תהיה כבר שנה נורמלית. לא יהיו יותר שנים נורמליות, אז כל סרט שעוסק במורכבות מקבל אה, קצת כמו תבשיל שעומד הרבה זמן, מקבל עוד, אה, לצערי, ערך מוסף של קושי, כי זה המדינה כרגע. אז אולי נגיד כמה מילים אה, לפני שנשקע בשיחה ממש על הסרט. כדאי. אנחנו מדברים על אה, סרט שבו שהדמות הראשית שלו היא דפנה, חוקרת משטרה שעברה מתל אביב לעפולה. היא חוקרת משטרה מבטיחה, אנחנו למדים, אבל uh, משהו כזה לא מתאים. זאת אומרת, אנחנו גם לא יודעים למה היא הגיעה מתל אביב לעפולה, מדוע היא, היא נשלחה מ... אני חושב, המחלקה הכי יוקרתית, נכון? עם הכי הרבה פשיעה, במרכז הארץ. לאזור הספר הפריפריאלי של עפולה. Uh, שם היא בעיקר אוכלת uh, פלאפל בשלב הראשון. אבל היא מין אאוטסיידרית uh, כזו שמוטלת עליה משימה uh, שלא תואמת את uh, ממדיה, להחזיר טלפון אבוד לבעליו. ומתוך המשימה המעט מעליבה הזאת מתברר שבעליו היא אישה נהדרת. ומאותו רגע הכל מתגלגל, אנחנו לא נספר בדיוק איך ולמה, כדי לא לעשות ספוילרים. מעבר לחקירה הזו של היעלמותה של אותה בחורה צעירה, אורלי, הסרט שלך מתעסק בדברים גדולים יותר, אוניברסליים יותר, עמוקים יותר, שקשורים לנשים בכלל ולתפקידים של נשים ולמי מותר מה. כשאת כן. אישה. ועל זה אני אשמח אה, אם תוכלי להרחיב. רציתי להרחיב את הייצוג של נשים בישראל. נניח דפנה אישה בלי ילדים, רווקה. זה כבר משהו ש... אבל לא צעירה. אני מרגישה שהרבה פעמים בישראל יש איזו תחושה, אולי גם בעולם, אני לא יודעת, של נשים צעירות, ואז אימהות, ובאמצע קצת הדבר הזה שנקרא לא אימא אך לא... נערה? מה, מה זה בעצם? מה שבריטני סבירס קינתה, זה... I'm not a girl. <laughs> not yet... yet. Not a woman. <laughs> not yet הוא <laughs> השיר שבו, uh, uh, כאן, כן. כולנו מצאנו את עצמנו בשלב מסוים, uh, מתייפחות לאור. ומתייפכים. <laughs> כן, שהוא ברקע. <laughs> אני חושבת ש- Not yet a woman בגיל 41 זה, זה ממש כבר uh, הסוף של זה, כי זה הרגע שבו את כן אומרת, אוקיי, נכון, יש איזו תחושה שאם... מתי מבינים שאנחנו גדלות? מתי אנחנו כבר נשים uh, גדולות? האם יש לנו ילדים? זה הרגע שבו אני מבוגרת, ונראה לי שכשאין ילדים, או שאין uh, מאפיינים עלילתיים חיצוניים שאמורים להגדיר עכשיו, כעת, אז קצת שווה לשאול מה זה אישה? אם זה לא בהכרח לפי אימא או נערה צעירה, מה זה אישה? מה תורם להיותה אישה? איך היא נראית? או את הניסיון הזה, ניסיתי לבחון את הנושא הזה. ולהסיט ממנו את הדיון מאימא. זאת אומרת, כן, הדיון על מה זה אימא נכנס לסרט, כי זה מעניין, אבל רגע להציג אישה שהיא בת 41, בלי ילדים, ושהיא אין לה זוגיות, והיא רגע תלושה, ואז לשאול, ברגע שאין את המאפיינים האלה, מה זה בעצם אומר להיות אישה? האם את צריכה להתלבש באופן מסוים, לאכול באופן מסוים? זה כמו מין כזה קצת חצי, לא יודעת. טרול במערכת, לא שאני רוצה לקרוא לה דמות שלי טרול, אבל בעצם היא לא עונה למאפיינים שאמורים לגרום לנו להזדהות בצורה בסיסית ולהבין מי היא. אני חושבת שהדבר שהכי בלט לי זה שלכולם מותר לעשות לה דברים, לדבר אליה מגעיל, להטריד אותה, לגעת בה. אפילו לפעול באלימות כלפיה. זאת אומרת, ממש היא, היא מותרת לכולם, בגלל שהיא לא קשורה לאף, זאת אומרת, אין אה, אף בזנת שמחזיק את האוהל שהיא, אז כאילו לכולם מותר איכשהו לגעת בה. בעיני החברה. כן. <אז> רק אציין שגם היא לא מאוד מאוד נחמדה, זאת אומרת, הרבה פעמים כאילו היא גם <אז> שואלת שאלות לא תמיד הכי רגישות, היא גם חטטנית, אז לפעמים uh, היא מציקה. אבל כן, היא לא אשת איש, והיא לא קשורה למשפחה, והיא לא קשורה בעצם, אז היא כאילו, כן, קצת עפיפון, ואז מי שומר עליה? אבל אני חושבת שהעניין הזה של האלימות, ה ה זה לא רק כלפיה, זה באופן עקרוני שזו תחושה שיש איזושהי אגרסיביות מסוימת. נניח הייתי עכשיו בפריז, כי הסרט יוצא שם, בהפצה, ושאלו אותי אם יש איזו תחושה שכל הזמן יש איזו אגרסיביות, ואם... אם כי כאילו הם, יש משהו אולי אפילו לא מנומס בדרך שאנשים מדברים אחד על השני, אז אמרתי ישראל. כן, מה לא מנומס? אבל מבחינתם זה מין... בדיוק אתמול ראיתי מופע קומי, שמישהו אומר, אני מגיע מהחלק הגזעני של בוסטון, שנקרא בוסטון. אז שירה אמרה לי, אפשר גם להגיד את זה, אני מגיע מהחלק האלים של ישראל, שנקרא ישראל. אני חושב אבל שיחסי הגומלין בין החברה לבין דפנה מערערים את שני הצדדים. זאת אומרת, אי ברור שהנוכחות שלה מערערת. היא מגיעה לעפולה, אז היא מערערת את כל הסביבה. את... יש לה פגישה רומנטית. מה זאת אומרת, ככה את מתלבשת לפגישה רומנטית? איך את לבושה? חש... כאילו, רוצה לאכול אוכל צמחוני, מזמינה מרה קשועית, אבל יש בשר במרק שועית. מה זאת אומרת, ככה זה מגיע. מצד אחד, היא, היא כאילו מערערת איזה שהם ערכים נורא... לא שמראה קשורית הוא ערך, כן? זאת אומרת, בעיניי כן, אבל... ערך תזונתי, למה לא? מה שאני מתכוון זה ש... שהמובן מאליו הוא לא מובן מאליו אצלה. ואז פתאום זה גורם לשאול אולי על מה זה המובן מאליו הזה שלנו קצת ברור מדי. אבל אני גם תוהה להפך. מה האינטראקציה שלה עם הציפיות האלה והעובדה שהיא מערערת אנשים, איך זה משתקף אצלה? איך זה מניע את הדמות שלה ברמה העלילתית וברמה הנפשית? זאת אומרת, זה לא שהיא מאוד מאוד סגורה על עצמה. אבל היא גם דמות אה, יחסית בשליטה לא מוצפת, שלא מתרגשת, נניח, אני מניחה שאם היו שמים אותי ושואלים אותי שוב ושוב שאלות כאלה באיזשהו שלב, הייתי מתחילה לבכות או לצרוח. ודפני, הסופה יחסית, היא לא מתרגשת מהרבה דברים, היא מנסה להגיע לשלה. אני חושבת שאני כיוצרת שהנחתי אותה בעפולה, אז לקחתי את הדבר הזה שהיא, שבתל אביב אני מניחה שהיה אולי זוכה לפחות שאלות, ובעפולה יש על זה יותר זרקור. שוב, אני לא חושבת שבתל אביב באמת יש איזושהי ליברליות מוחלטת, אבל בעפולה יש פתאום אור על כל הבחירות שלך כאישה. עוד דבר שבלט מאוד, אני חושבת שלשנינו, מעבר לאגרסיביות הזו שיש סביבה ול... כל הזמן כולם נוגעים בה, נוגעים לה בפנים. אנחנו כל הזמן אומרים היא, היא, רק אולי כדאי לומר שאותה, או את ההיא הזו, מגלמת טלי שרון, ההיא, שהיא גם ההיא שחוזרת הביתה בפיצ'ר הביקורים שלך, נכון? אז אני חושבת שמעבר לעובדה שיש הרבה אגרסיביות שמופנית כלפיה, גם כל העניין הזה באמת של הבחירה שהיא על-הורית. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים אם היא על-הורית או שזה פשוט יתפלק לה, אבל כאילו העובדה שהיא לא אימא, היא מאוד מאוד משמשת אה, נגדה. אמרת מקודם טרול במערכת, אז היא באמת מין אה, פורעת סדר כזו. אני רק רוצה לשאול, מי ימציא את המושג הזה על אורית כי כאילו זה מניח שנקודת האפס היא האורים ואנחנו העל. אתם האל, על אל <laughs> רווקות ורווקים, ואנחנו <laughs> לא מקבלת את זה. מה? אני לא מבינה למה אני על. אני לא על. <laughs> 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 <Okay. laughs> אוקיי. <laughs> אני, אני האחרון שאסתור אותך. אבל כן, אני מניחה שהמושג התפלק לה הוא טוב, כי זה לא... נכון, היא בעצם לא הגדירה שום דבר, היא הגיעה לגיל 41 בלי משפחה או בן זוג, ובאמת נשאלת על זה, והיא לא... אין לה תשובה סדורה, אז היא ככה מנסה לענות את מה שהיא יודעת סביב הנושא הזה. זה לא שהיא מנומקת והיא קראה לפני זה כאילו מלא מלא ספרות אה, מגדרית, כאילו, ועכשיו היא מגיעה עם תשובה מוכנה מראש. כאילו, כששואלים אותה למה אין לה ילדים, אז כל פעם זה כאילו הפעם הראשונה שהיא נתקלת בשאלה הזו. אבל זה קשור באמת לדמות של טלי דפנה, שהיא אה, חושבת שהיא מאוד אה, בעולם, יש לה איזושהי בועה שמגנה עליה. אני כמי שכתבתי אותה, אז מצד אחד שמתי אותה בעפולה, שזה לא יפה. <laughs> לא שלא <laughs> נחמד בעפולה, אבל אני מניחה שאדם בשיא הקריירה לא היה רוצה להיות שם דווקא בתחנה ובסיטואציות קשה. אבל מעל זה נתתי לה בועה קטנה שסוגרת אותה, שמאפשרת לה לא להיבהל, ובאמת כל פעם מחדש, אני חושבת שזה משהו שנכון לגבי... כל פעם ששואלים אותה, זה נראה שפעם ראשונה היא חושבת על, על הדברים, שזה תמוה. איזו מתנה שנתתי לה כדי להתמודד עם הסיטואציה? לדפנה, יש איזשהו חיזיון. דמותה של אורלי מופיעה מולה ואומרת, אם את תעלמי גם אותך, אף אחד לא יחפש. אז זה ממש צמרר אותי וגרם לי לחשוב על mm -hmm. חטופים. ואם אתה תחטף, אף אחד לא יבוא לשחרר אותך, ואף אחד לא ינהל משא ומתן כדי לשחרר אותך. זה גם אותי שלח לשם, אבל זה גם שיחק אצלי על אותו מקום של אימהות. אז אני אשאל אתכם שאלה באמת, תוך כמה זמן מחפשים אתכם? אם אתם נעלמים? צ'יק צ'אק. אה, כן? צ'יק צ'אק. שירה היא... היא מאוד דאגנית. <laughs> <laughs> אני הברזה אחת מהצהרון, ו... ומסוק עולה לאוויר. <laughs> בעצם זו שאלה שמאוד מאוד סקרנה אותי, תוך כמה זמן מוצאים. אם יש אנשים שיכולים להיעלם ליותר ימים, וזה נכון שכשיש לך ילדים או משפחה, אז אתה יותר מאורגן בקשר שיחפשו אותך יותר מהר, ומה קורה כשלא. <laughs> זה קצת הקבלה למי יבקע עליך כשאתה מות, לא? זאת אומרת, מי יחפש אותך כשאתה נהדר? או בכלל יבין שאתה נהדר. סליחה אם אני מורגגי. כן, אגיד. לא, אני הבאתי את זה על עצמי, אני רק אגיד <laughs> ש... בסדר, ואז נשאלת השאלה, האם ההחלטות בחיים שלנו מורכבות בי רק ממה יקרה אם uh, יקרה משהו, כן? תמיד אומרים, נניח, uh, על uh, רווקות, אני זוכרת ששושה טרי... זיכרונה זיכרונך שהיא נפטרה ואמרו 12 שעות היא הייתה שם בלי שאף אחד מצא אותה וזה היה קשור לזה שהייתה רווקה בלי ילדים ואמרתי היי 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 בונה 12 שעות זה לא קשור כי אני בטוח רווקה בלי ילדים וזה ישר, ישר מחריד אותי ואני אומרת מה זה 12 שעות היא הייתה שם בלי מצאו אותה זה היה יכול להיות שהילדים שלה היו בסרט גם תשחררו אותי אבל זה ישר הנה בבקשה רווקה בלי ילדים מתה ו12 שעות לא מצאו אותה וזה לי זה מאוד קשה העניין הזה כי אני לא חושבת שזה רק קשור. זה לא, גם אני... איזה I... סוג של, האם אנחנו צריכים משפחה וילדים, רק אלה שיחפשו אותנו כשהגיע הרגע. החיים הם חיים, וזה... כן, יש קצת פרופגנדה על לא להיות פה. אני מאוד מסכים איתך, זה גם מאוד uh, כאילו, כזה טה, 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 וזה ילדים. מה שיקרה לכם, אם לא תעשו ילדים, תשכבו 12 שעות מתים ואיש לא ימצא אבל אתכם. אבל מה שעולה לי מכל הדו-שיח הזה ביניכם, וכל השיחה הזאת, זה לשאול אם זה היה, כאילו, מבחינתך, מין רגע מפתח בעבודה על הסרט הזה. כן. הסרט התחיל בכלל, מצאתי טלפון זרוק וורוד, והתקשרתי לאבא שהיה רשום, mm -hmm. והאבא אמר, אני לא יודע איפה היא, אין לי מושג, וניתק משהו כזה, ואמרתי, מה? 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 כן, אז, אבל כן, ברור שזה קשור לזה שמישהו נעלם והאם מחפשים אותך או לא, נראה לי. אבל לא משושתרי. אבל אני שואלת, אנחנו רוצים לחיות בקשר עם אנשים לא רק כדי שמה מה, מה שיקרה במקרה של צער, אלא ביום-יום. ולגבי החטופים, וואו, זה גם מאוד מאוד קיצוני שכל זה קורה בזמן שיש אנשים חטופים, לא? כן. לא, אבל זו איזושהי מחשבה, מה שאמרת זה מאפיין מחשבה מאוד מאוד רחב בעיניי של הישראליות. התועלתנות. לעשות משהו כי יש לו תכלית. ואם אין תכלית, אז למה לעשות? אני לא מדבר על זה שכל מי שעושה ילדים זה כדי שכש... י... יטפלו בו כשהוא נהיה עם... כשהוא נהיה דמנטי, זה לא הנקודה שלי. הנקודה שלי היא הפוך. י... היא שכשאתה לא עושה, אז אומרים לך, אבל מה אם? מישהו אומר לך דבר כזה באמת, שזה טיעון כל כך חלוש. לא, אבל הרבה אנשים מדברים על העתיד. אבל בסדר, עזבו, זה באמת מדחדך, שיחה מדחדכת, אנחנו עוסקים בקולנוע. מה מעניין אותך כל כך במתח הזה שבין העיר הגדולה לפריפריה? זאת אומרת, זה קיים גם בסרטיך הראשון וזה קיים גם פה, זאת אומרת, האנשים שחוזרים מהעיר הגדולה, או מגורשים מהעיר הגדולה למקום כאילו אחר קצת, והאינטראקציה שקורית... שם. קודם כל, זאת קלישאה של הז'אנר, ואני חובבת קלישאות, נכון? תמיד יש איזה בלשית או בלש... זה ש... מאוד היה לי דפול. זאת אומרת, הבלשית שמגיעה מלונדון, ועכשיו היא הגיעה לאיזה מקום חדש ו וקטן ומצ'וקמק שקטן על מידותיה גם, גם באיך שהיא תופסת את עצמה, וגם ביחס, ל נגיד, למקום עצמו אובייקטיבית. אני חושבת שזה נניח כמו בדיקת מעבדה, שיש תחושה שבתל אביב יש המון רעש. כי כאילו לכאורה יש גיוון והכל אפשרי. ואז קשה לבחון, נכון? כי כאילו בתל אביב אפשר להיות ליברלית בלי ילדים, והכל עובר לכאורה. ואז כשזה טיפה מזיזים לצד ומורידים את הרעש, בשקט יש משהו יותר ברור שבהם שאלות עולות בצורה יותר פשוטה. נכון? אז נניח בהרצליה זה מקום שבו בני 30 כמעט לא נמצאים, זה או ילדים או מבוגרים. עפולה זה המקום הזה שיש בו טבע פתאום. מחוץ לתל אביב, שיש פה עוד אנשים מסוגים שונים, שזה לא אותו הדבר. אני מרגישה שבתל אביב לפעמים קשה לבדוק בגלל הרעש הזה שמכסה. אבל שוב אני אומרת, ואמרתי לך את זה קודם, אני מרגישה שהרבה מהדברים שנמצאים בעפולה נמצאים גם בתל אביב, והם פשוט יותר בולטים. מה למשל? ערכי המשפחה, אני לא חושבת שתל אביב, כאילו לכאורה בתל אביב אפשר להיות צעיר, וכולנו בני שלושים, ויוצאים uh, לכל מיני ברים. בני שלושים לנצח. כן, אני עדיין בתחושה שלי בת שלושים, אבל עברו עשרים שנה, מה זה בסדר. ובעפולה, כאילו, נכון, מחוץ לתל אביב יש תחושה שערכי המשפחה והשמרנות הישראלית, העובדה שישראל זאת מדינה שמרנית, שהמשפחה זה הערך המאוד מאוד חשוב, ולכאורה בתל אביב לא רואים את זה. אני לא בטוחה שזה נכון. אני פשוט חושבת שרואים את זה יותר בצורה ברורה אבל המדינה היא עדיין שמרנית, לא חושבת שבתל אביב יש יותר רעש. הכרתי מקודם את הז'אנר שבו הבלשית חוזרת לעיירה הקטנה, אבל זה גם מין סוג של... מין קונבנציה כזו שהעיירה הקטנה, שהיא המקום הפסטורלי והחם, המשפחתי, המכיל הזה, הוא גם מכיל הרבה מאוד יצרים מתחת לפני השטח. כן, קונבנציות זה חברים. חברות טובות, חברים, קונבנציה היא חברה. אפשר לעשות רגע שינוי כיוון? כן, בטאקי, כן. ולתהות איך זה להיות היום במאית ישראלית עם סרט ש... שמסתובבת בעולם, וגם אחד מגיבורי הסרט של הנפצע בעזה, עידן עמדי, שמגלם... כן, את uh... מתן. כן. זה הכול מאוד מאוד uh, קיצוני, קיצוני ומורכב. זאת אומרת, הסרט השתתף בפסטיבל מותחנים בינלאומי. בערב הענקת הפרסים היה ליל הכטב"מים. יואו. אז בעצם אני... ואסתי המפיקה, היינו בדרך לטקס, ותוך כדי חברים אומרים לי, כתב"מים בדרך אלינו. עכשיו, יושבים מולי במאים מחו"ל, ואומרים לי, את לא מרוכז. אמרתי, כן, יש כתב"מים בדרך לישראל. אומרים, אז להזמין לך שתייה? זה כל הזאת. לכי תסבירי להם מה זה כתב"מים לישראל, ואז אני מסמסת לחברה, זכינו, אז היא אומרת, וואו, מדהים, פשוט הכתב"מים בדרך. נדבר עוד מעט, זה לא, לא, זה מין כטב"מים בדרך, אז זה תמוה בכל כך הרבה אופנים. אני חיכיתי שתגידי את הזכינו הזה, כי הוא חלק מהעניין. כן, זה חלק מהעניין, הרי אנחנו מדברים על חרם תרבותי דה פקטו, שקורה במימדים מאוד גדולים ומתרחבים. זה משהו שאת מרגישה? אני מניחה שכן, אני מניחה שיש את הקושי, מה זה אני מרגישה? אני מניחה שהסרטים הישראלים מתקבלים פחות בעולם בצורה, מבחינה סטטיסטית, יש ירידה. זה ברור, זה מורכב, אני מניחה שיש אג'נדות סביב הנושא הזה. לנו בסרט התמזל המזל להתקבל לפסטיבל הזה, ושהשופטים לא לקחו את זה כשיקול לדעת של פסטיבל כאן הקודם. לא היו סרטים ישראלים, אני מקווה שהמגמה תשתנה. שוב, עכשיו הייתי... לקראת היציאה של הסרט לאקרנים, והתראיינתי בצרפת. והרגשתי ש, שמי שלא רצה לראיין אותי מראש, לא פנה אליי, ומי שכן, ניסה לתקשר איתי והיה משהו מעניין מעבר לחרמות האלה. הרי אנחנו יושבים כאן ואומרים לנו מחוץ. קצת כמו בסיילו, אגב, מחוץ לישראל, אתם תנשמו נשימה ותתעלפו, ושונאים mm. אתכם וירצו לרצוח אתכם, ואז יוצאים ומגלים שזה מורכב, ויש אנשים שמאוד מתעניינים, ואומרים, איך זה בישראל? וישאלו פתאום ברמה החיפשית, תגידו, אז יש, יוצאים אצלכם סרטים, ואני אגיד, כי יש מלחמה, והם באמת מתעניינים, באמת שואלים, אומרים, זה טיפה מורכב לנו, אנחנו מנסים להבין? והיה פתאום שיח מאוד מעניין עם אנשים, ולא, לא, לא היה תחושה איומה. אני בטוחה שיש גם, אז אני מניחה שזה מורכב, והתרבות הולכת להתמודד עם איומים מבפנים ומבחוץ. היום יש בירושלים את כנס הקולנוע בהקשר לרפורמה, אז אני אומרת, כן, זו תקופה מאוד מאוד קשה ליצירה. אני תוהה כמה האיומים מבפנים הם לא פחות מסוכנים, ואולי אף יותר, והאיום הכי משמעותי שאני מסתכל עליו הוא צנזורה עצמית. זאת אומרת, הוא עניין, זה לא שיעבור חוק כזה או אחר. אלא שיוצרים מראש יגידו, כמו שאומרים, נגיד גם, מנהלי פסטיבלים בחו"ל, למה לי? זאת אומרת, ברור שמרגע שהתקבלת והגיע הסרט שלך לפסטיבל בחו"ל, ויש שם אנשים שהם לייק like מיינדד כמוך, עם תפיסה מורכבת של המציאות, אפשר לקיים שיח שהוא מורכב. אבל כשאנשים אומרים למה לי, בין שזה עוצר של פסטיבל, של אומר, אני להזמין את הסרט של מאי דרייפוס, הוא טוב נורא, אבל למה לי עכשיו, אני לא צריך את הדגלים האלה פה בחוץ? ויוצר ישראלי מצידו יגיד, למה לי עכשיו לעשות ייצוג כזה של המשטרה, או ייצוג כזה של פלסטיני, או שמישהו יחשוב שיש פה מטאפורה לנכבה? עזבו, אני אוותר, בשביל מה? אני תוהה מה מזה יותר מפחיד בתור יוצרת. אתם שאלתם בהתחלה איך אפשר לכתוב כשבעצם עוברות עשר שנים, ואז... גם אם את רוצה לצנזר את עצמך, את אפילו לא יודעת מה תהיה האופנה. יכול להיות שעוד חצי שנה האופנה תהיה להיות ישראלי ולדבר על פוליטיקה. אז אין, זה מאוד מאוד קשה מראש, אז חייבים להיות מחוברים. אני חושבת שאף לעצמך, ולנסות לקוות שזה יהיה רלוונטי אחרי שתסיים את הסרט והעולם אה, עוד יתעניין בשאלות האלה, אני שמתעסקת בנשים, אז אני תמיד אומרת לעצמי שנשים תמיד יהיו מוחלשות, אז אני תמיד אהיה עדיין באופנה. באמת נכונה מה? לכל, <laughs> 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 לכל <laughs> שעה. לא עברו עשר שנים ופתאום יש נסיעה. חדשה בארצות הברית, או אולי כן, בוא נראה. אמת אוניברסלית ונצחית. כן, uh... אז אני אומרת, ב, בדברים הקשים, אנחנו, עברו עשר שנים, אנחנו עדיין נהיה באותו תסבוכת. לגבי פסטיבלים, אני חושבת שמי שכן מצליח לקחת סרט, הוא מרוויח, כי להיות בועה שלא מתעסקת בבעיות הכי בוערות היום, זה נראה לי פשוט חטא לתרבות. נראה לי שאפשר לעשות עולם שבו אין את הבעיות. אז הכל מושלם, אבל זה לא משרת אותם. מה אכפת לי שהם יעשו? לגבי עידן המדיה, אני גם רוצה להגיד שזה באמת... איך יצא לך, אה? איך ליאקט אותו פתאום נהיה גיבור ישראל? הוא היה גיבור ישראל גם קודם. אני גם חושבת שהוא היה. אני רק רוצה להגיד שהוא היה גיבור ישראל גם קודם. כנראה נולד גיבור ישראל, כן. כן. המציאות הזו היא מטורפת ובלתי ניתנת לחיזוי, ולכי תדעי מה יהיה, ובאמת כל אלמנט שנוסף לתוך רגולציה, תמיכות, קרנות וכסף ממשרד התרבות, הוא משהו שאי אפשר להתכוונן אליו. השאלה אם יש בזה גם משהו שהוא מעורר השראה, וזה דרכי המכובסת לשאול האם יש פרויקט חדש שאת אולי עובדת עליו. יהיה גם מעניין אותי להתעסק במה זה אמהות, או האם תכונות של אמא זה דבר שצריך להיות קשור להאם את אמא ביולוגית, או לקשר עם אנשים. מעניין אותי לפרק מושגים מובנים מאליו. כל מה שאני עושה באמת זה לקחת את המובן מאליו ולפרק אותו, ואז כשמתחילים לצעוק, לעבור לנושא הבא. יופי, אז תמשיכי לפרק מובנים מאליהם. וכשיצא הפרויקט הסודי הבא שלך, שאת לא מוכנה לחשוף ממנו טפח, אז ניפגש פה שוב. כן. מאיה דרייפוס, מה זה תודה? תודה ו... שבאת. ומאזינותינו ומאזיננו, קחו את עצמכם מהספה, צפו בכביש הסרגל, עכשיו בפסטיבל ירושלים, ועוד מעט בהקהלות מסחריות, נכון? כן. <laughs> ברכות. תודה. <laughs> <laughs> מכיוון שאנחנו לא אנשי שאתנז, נכון? Mm -hmm. אסור. אסור. <laughs> אז uh, את הדוב ואת לידי אין לייק, נשאיר לשבוע הבא, בסדר? נשאיר לשבוע הבא, לדעתי, לידי אין לייק, אנחנו נקדיש uh, שיחה ארוכה. אבל אני יכול להמליץ לך על אלבום? את מסכימה לי? מסכימה. כן? אז uh, קוראים לאלבום Everything is simple. כמו החיים שלנו. <laughs> <laughs> כן. קל פשוט. ולהרכב, או מה האומן קוראים זלניופל. אה, זה כזה, קל, כן. נכון? כל כך קל. את ראית, אני הרכבתי את המשקפיים והורדתי אותם ועשיתי ענייני מולטיפוקל כדי לנסות להבין איך <laughs> קוראים זה לזה. זה <laughs> סבטה. <laughs> אבל <laughs> מה שאת צריכה... <laughs> לא, מה שאת צריכה לדעת זה שזה אלבום שנורא נורא מזכיר לאונרד uh, כהן, אבל במודרני. <laughs> באמת, ובקטע <laughs> טוב, עגמומי <laughs> ו... ואינטרוספקטיבי ורפלקסיבי, <laughs> אבל עשוי ביד אומן. <laughs> <Yeah>. <laughs>